מוסיקה היא דרך חיים, היא הביטוי של הנפש, היא החלקים ממורכב השלם. פרויקט פרי מלודי מזמין אתכם לחוויית מגורים מוסיקלית ויוצא דופן. ברוכים הבאים לעולם החשיבה. היינו רוצים לספר לכם קצת עלינו, חברת אומני החשיבה. אנו מפעילים תוכניות העשרה לילדים במגוון תחומים ברחבי הארץ, אשר פועלות בבתי ספר, גני ילדים, צהרונים, מתנסים, מרכזי מחוננים ומסגרות חינוך מיוחדות. אז הנה טעימה קטנה ממה שקורה אצלנו. בוא איתי, קדימה, אחזיקי חזק. אף פעם לא